נרנן על אדוני, נריע לצור ישענו, נקדם אפניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. הריני מזמן את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יעוד קודשה ברכוש חנתה בתחילוחים על ידיה ותמיר ונעלם בשם כל ישראל. הריני מקשר עצמי באמירת 10 מזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר קדושים אשר בארץ המה, ובפרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובע מכל חוכמה רבנו נחמן בן פגל זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. מכתם לדוד שומרני אל כי חסיתי בה, אמרת לאדוני אדוני אתה טובתי בלעליך. לקדושים אשר בארץ המה אדירי כל חפצי בם, ירבו עצבותם החרמן ובלסיך נזכה מדם ובלשא את שמותם על שפתם. אדוני מנת חלקי וחוסי אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימי אף נחלת שפר עליי. אברך את אדוני אשר יצאני אף לילות יסרו לי חיליותי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי אף בשרי ישכון לביתו. כי לא תעזור נפשי לישון, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיע לי אור החיים סוף השמחות את פניך נעימות במבחן לדוד משכיל אשרי נשוי פשע כסוי חטא. אשרי אדם ויחשוב אדוני לא עבוד ואין ברוחו רמיה. כי חרשתי בנו עצמי בשאגתי כל היום, כי יומם ולילה תכבד עלי ידך נפח לשדי בחרבון קיץ
חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי, אמרתי הודע לפשעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי מצל תצרני, רניף עלי תסובבני סלע. אזכירך ואומך בדרך זו תלך, יעצה עליך עין. אל תהיו כסוס כפר ונבין, במתק ברסן עדיו לבלום, ועל כן עובדך. רבים אחורים לרשע, ובוטח באדוני חסד יסובבנו. שמחו באדוני וגילו צדיקים, והרנינו כל ישראל. למנצח מזמור לדוד, אשרי משכיל אל טל ביום רע, ימלטהו אדוני. אדוני ישמרהו בחייהו, ואושר בארץ, ואל תיתנהו בנפש אויבם. אדוני שדנו על ארץ נפי, כל משכבו עברת בכל יום. אני אמרתי אדוני חונני רפא נפשי, כי חטאתי לך. אויבי אמרו לי מתי ימות ואבד שמו, ואם בא לראות שם ידבר ליבו, יקבץ אבן לו, יצא לחוץ ידבר. יחד עלי יתלחשו כל שונאי, עלי יחשבו רע לי. דבר בליעל יצופו באשר שכב, לא יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו כן רחמי, יגדיל עלי עקב. ואתה אדוני חונני והקימני, ואשלם עליהם. וזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא ירא אויבי עלי. ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני אלוהי ישראל, מהעולם ועד העולם, אמן ואמן. למנצח משכיל לבני כן תרוג אלפי כמים, כן נפשי תרוג אליך אלוהים. צמא נפשי לאלוהים לאל חי, מתי יבוא וראה פני אלוהים.
הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אליי כל היום, אי אלוהיך. אלף קרב אשפך עלי נפשי, כי אעבור בסך עד אדמת בית אלוהים, בכל רינה ותודה המון חוגג. מה תשתוכחי נפשי ותמי עליי, אוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניו. אלוהי עלי נפשי תשתוכח, על כן אזכרך מארץ ירדן וחרמונים, מהר מצר. תהום אל תהום קורא, כל צינוריך, כל משבריך וגליך עלי עברו. יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי תפילה ליל חיי. אומר הלל שרי, למה שכחתני? למה קודר אלך בלחץ אוהב? ברצח בעצמותי חרפוני צורריי, באומרם אליי כל היום, אי אלוהיך. מה תשתוכחי נפשי ומה תמי עלי, אוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פני באלוהי. למנצח אל תשחט לדוד מכתם, בשלוח שאול וישמרו את הבית למיתו. הצילני מאויביי, אלוהי ממתקוממיי תזכבני, הצילני מפועלי אבן ומעין שדמים נושיעני, כי נרבו לנפשי יגורו עלי עזים, לא פשעי ולא חטאתי אדוני. בליעבון ירוצון ויקוננו, אורה לקראתי וראה, ואתה אדוני אלוהים צבאות, אלוהי ישראל, לקיצה לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן סלע. ישובו לערם מוחכלם מסובבוין, הנה יביאון בפיהם חרבות בשפתותיהם, כי מי שומר ואתה אדוני תשחק למו, תנהג לכל גויים. וזו אלה
עליך אשמורה כי אלוהים משגב בי, אלוהי חסדי קדמני, אלוהים ירני ושוררי. אל תרגם וישכחו עמי, אני עמו בחילך והורידמו מגיננו אדוני. חטאת פימו דבר שפתמו, וילכדו בגרונם, ומעלה ומכחש יספר. כלב חמל כלב נמו, ודעו כי אלוהים מושל ביעקב לאפסי הארץ אלה. וישובו לערב ימוך כלב ויסובבו עיר, הם עליון לאכול אם לא ישבעו וילינו. ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי, עושי לך זמרה, כי אלוהים משגב בי, אלוהי חסדי. למנצח על ידותון לאסף מזמור, קולי אל אלוהים וצעקה קולי לאלוהים ואזין אליי. ביום צרתי אדוני דרשתי, ידי לילה ניגרה ולא תפוג מעיני נחם נפשי. אזכרה אלוהים במאיה, השיחה ותתעטף רוחי אחזת שמורות עיניי, נפעמתי ולא אדבר. חשבתי ימים מקדם שנות עולמים, אזכרה נגינתי בלילה, עם לבבי השיחה ויחפש רוחי. על עולמים יזנח אדוני ולא יוסיף לרצות עוד, האפס לנצח חסדו גמר עומר לדור ודור. השכח הנוטל אם קפץ באף רחמם, סלע
עליון. אזכור מעלליך, כי אזכרה מקדם פיליך, והגיתי בכל פועליך ובעלילותיך אשיחה. אלוהים בקודש דרכך, מאל גדול כאלוהים. אתה אלו עושה פלא, הודעת בעמימוסך, גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע. ראו חמאים אלוהים, ראו חמאים יחילו, אף ירגזו תאומות, זורמו מים אבות, כל נתנו שחקים, אף חצצך יתהלך. כל רעמך בגלגל, העירו ברקיב תבל, רק זבת ירעש הארץ, בים דרכך ושפילך במים רבים, ועקבותיך לא נותרו, נחית חצון עמך ביד משה. תפילה למשה איש האלוהים, אדוני מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם ערים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם תשב אנוש עד הקר, ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה. זרמתם שנה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו באפיך, ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כל ימינו פנו בעברתך, גילינו שנינו כמוהגת, אמת שנותנו בהם 70 שנה, ועם גבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן, כי גסחי איש בן העופה, מי יודע עוז אפיך, וכי רצנה עברתך. למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה, שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך. שבענו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כי מותי ניתנו, שנות ראינו רעה. יראה לעבדיך פעוליך, בעדך על ביניהם, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה.
לשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התקללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני. דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו בני יעקב, בחירה הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו. זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושמעתו לישחק, ויעמידה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותם מתי מספר, כמעט וגרים בה. והתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי, ולנביאי אל תראו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שמע. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף, הנו בקבל רגלו ברזל בנפשו. עדת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו.